בפעם הראשונה עומד להתבצע מעקב לווייני בדיוק חסר תקדים אחר ההשפעה של שינויי האקלים על סביבות שונות, וזה יקרה בטכנולוגיה ישראלית. הלוויין הישראלי-צרפתי ונוס, שמיועד לשיגור בתחילת אוגוסט, יצלם אזורים נרחבים של כדור הארץ כשהוא חוזר על אותו צילום כל יומיים באותם תנאי תאורה, ומספק מעקב מפורט אחר שינויים בשטחים חקלאיים ושטחי בר כדי לעקוב אחר מצב הצמחייה. הלוויין יאפשר גם מעקב אחרי כמויות משקעים, הפשרת קרחונים ואפילו סחף קרקעות. הלוויין משלב שוב את הטכנולוגיות שפיתחה התעשייה האווירית ללוויינים ממוזערים, לווייני מיני, שמאפשרים במשקל קטן, קטן מאוד יחסית ללוויינים דומים בעולם, לאגד את כל המרכיבים שיש בלוויין מודרני. בנוסף, שילבנו פה מערכת הנעה חשמלית חדשנית ביותר, שמבססת הנעה, מבססת ניצול של אלמנטים יונים לטובת הנעת הלוויין במקום אלמנטים כימיים. ובנוסף, זו פעם ראשונה שאנחנו משתמשים במצלמה מתוצרת אלאופ, שהיא לא שחור לבן, אלא מצלמה צבעונית, הייתי אומר בשפה המקצועית מולטיספקטרלית, שמנצלת 12 צבעים מגוון צבעי הקשת. השילוב של כל הדברים האלו עם עיבוד קרקעי מתקדם ביותר מביא אותנו באמת לחזית הטכנולוגיה. המצלמה המשוכללת, שהיא המרכיב המרכזי בלוויין, מבוססת על הפרדת האור ל-12 צבעים ומאפשרת להרכיב תמונה מדויקת של מצב הצמחייה והקרקע. הצילום בתדירות קבועה, בזווית קבועה ובתאורה קבועה מאפשר בעזרת אלגוריתמים מורכבים למחוק מהצילומים עננים, ערפל או זיהום אוויר ולקבל תמונה נקייה של אותו שטח בצבעים חדים וברזולוציה של עד 5 מטרים על שטחים של מאות קילומטרים רבועים. הצילומים האלה יאפשרו מעקב אחר מצוקת מים של צמחים, שריפות יער, סחף קרקעות, ריכוז עדי מים באטמוספירה ושלל תופעות נוספות. הלוויין נבנה בתעשייה האווירית בשיתוף פעולה עם החברות אל-אופ ורפאל ועם סוכנות החלל הישראלית ומשרד המדע. כולם מקווים שהצלחתו תזניק את ישראל קדימה גם בתחום הלוויינים האזרחיים. הוא בעצם הסנונית הרצינית הראשונה של תוכנית החלל האזרחית הישראלית, ואנחנו מקווים שהוא הראשון בשורה ארוכה של לוויינים מפוארים שימנפו את היכולות הפנטסטיות שהתפתחו פה לאורך השנים, בעיקר בתוכנית הצבאית, גם לחלל אזרחי, חלקו מחקרי, חלקו מסחרי, חלקו לאומי. כולי תקווה שאנחנו כל מספר שנים נשגר לוויין אזרחי, כל מספר שנים לוויין תקשורת, וביחד נביא סגסוג כלכלי גדול מאוד למדינה. לאחר שנים ארוכות של אפיון, הרכבה ובדיקות, נמסר הלוויין בעת האחרונה לסוכנות החלל הצרפתית, שתשגר אותו ב-1 באוגוסט מבסיס החלל שלה בגיאנה הצרפתית שבדרום אמריקה. We have a long-standing cooperation, we have a fruits of cooperation, and the launch of Venus will be a very, very important milestone. ונוס אמור לצלם את כדור הארץ מגובה של כ-700 קילומטרים במשך כ-2 שנים, ואז לרדת למסלול נמוך יותר, כ-400 קילומטרים, שם תיבחן בקפידה גם מערכת ההנאה החדשנית שלו. המשימה אמורה להימשך כ-4 שנים, אך בישראל מקווים שהוא יחזיק מעמד יותר זמן, וישפוך אור חדש גם על שינויי האקלים וגם על יכולותיה של תעשיית החלל המקומית.